תודה רבה לאנשי אגף הבכיר לפיתוח כלכלי חברתי בחברה הבדואית ברווחה, על שותפות יוצאת דופן וחזקה במיוחד לאורך שנים כבר. תודה לדוקטור יונתן אייל, מוביל פרויקט באדיה, לצוות שלו, לכל החוקרים שעובדים במשך שנים להפיק את הידע הרב שנוצר כאן. לאורך היום אנחנו נעשה את הפורום הזה משולב, אנחנו עם הפנים לאנשים שהגיעו לכאן והדיון יתרכז כאן באולמות, אבל אנחנו נייעד זמן גם לשמוע את ההתייחסויות של אנשים שמתחברים ליום הזה מרחוק, וגם למי שצופה בנו בזום, במליאה ובחדרי הפיצול ובסוף הסיכום, גם להם נייעד זמן על מנת להתייחס לדברים, לשמוע גם את ההערות וההתייחסויות, את השאלות שלהם. אני מאחל לכולנו יום מעניין, יום מלמד, יום פורה ויום מוצלח. אני בינתיים אפתח ואדבר על המחקר עצמו, על מחקר התוכנית לפיתוח כלכלי חברתי בקרב אוכלוסיית הבדואים בנגב. אנחנו מדברים על תוכנית החומש הקודמת, 2017 עד 2021. אני אציג את הרקע, את השיטה, עיקרי הממצאים וכיוונים להמשך. הכוונה היא בעצם לתת מסגרת לכלל הממצאים והמחקרים שנציג היום, כדי שתוכלו לראות את התמונה הכללית ולהבין איך כל החלקים מצטרפים למערך של מחקר כולל. אני אפתח בכמה מילים על תוכנית החומש עצמה, אני מניח כולנו בקיאים, כולנו יודעים את התורה, אבל בכל זאת כמה מילים כדי לתת את ההקשר. לתוכנית החומש היו בעצם כמה מטרות, העלאת שיעור התעסוקה של אוכלוסייה הבדואית בנגב, תוך גיוון מקומות תעסוקה והגברת השילוב, קידום ההשכלה, פיתוח תשתיות, חיזוק ופיתוח של חיי חברה וחיזוק הרשויות המקומיות, כל אלו דברים אשר נלקחו מכתב ההחלטה עצמה, כפי שהיא מופיעה, ואני חושב שבסך הכל אפשר לסכם ולהגיד שהמטרה של ההחלטה הייתה פיתוח וקידום כלכלי חברתי וסגירת פערים של האוכלוסייה הבדואית בנגב ביחס לכלל לשאר האוכלוסייה בישראל. כמה מילים לגבי התקציב, קודם כל צריך לזכור שהתקציב מחולק בין משרדים, פעילויות, תעסוקה, חינוך, השכלה, קבועה ותחבורה, היו יותר מ10 משרדים שהיו מעורבים בתוכנית, ו10 זה לא 11, זה 12, 14, ככה כל פעם יש איזו ספירה, אבל זה לפחות 12-14 משרדים, וסך התקציב היה 3.2 מיליארד שקלים ל5 שנים. אני רוצה עכשיו לדבר על תוכנית החומש כתוכנית מורכבת, מאפיינים של תוכנית מורכבת והשפעות על התכנון והיישום של התוכנית ועל המחקר. אני חושב שאם יש היבט אחד בתוכנית שהוא משפיע על כל מה שקשור אליה, זה פשוט זה שזו תוכנית מורכבת, ואני תכף אדבר מהי תוכנית מורכבת ומה המשפעויות של זה. אז קודם כל, מה הפך תוכנית החומש לתוכנית מורכבת? קודם כל, יש לה מטרות שונות, כפי שציינו קודם, להשגתה מופעלות מספר רב של תוכניות משנה, פעילויות, אני בזמנו ספרתי 100, אבל זה היה בעין מאוד סלחנית, קיבצתי חלק, אם מישהו היה בא ורוצה לפרט עוד יותר, אני בטוח שמגיעים לכמה מאות פעילויות שונות, תעסוקה וחינוך, כל נושא כזה, זה תוכנית שהיא חיה ויש לה, יש לה חיים משל עצמה. כל זאת תוך השפעה הדדית בין היעדים השונים, אין בין תוכניות המשנה ואין זו על זו. עוד דבר, תוכנית החומש פריסה רחבה על פני אוכלוסיות יעד, על פני אוכלוסיית יעד מגוונת, ועל פני מספר רב של יישובים וקהילות. זה גם הפיזור הגיאוגרפי נותן לזה היבט מבחינה של מורכבות. כאשר אנחנו מדברים, אני חושב שאולי אחד הגבוהים הכי משמעותיים, זה כמובן ההשפעה הדדית בין הפעילויות השונות, אז כולנו לדוגמה יודעים, אני אתן לך דוגמה קטנה, שבוודאי השכלה משפיעה לתעסוקה, גם השכלה וגם תעסוקה מושפעים מתחבורה, ובעצם במובנים מסוימים, אם אנשים לומדים, אם אנשים עובדים מחוץ ליישוב, בסופו של דבר זה גם יכול להשפיע על התחבורה, התחבורה הציבורית עצמה, בסופו של דבר יש פה גם היבט של מתן מענה לביקושים, ויש פה איזו מערכת שמזינה את עצמה. מה ההשפעות
של המורכבות על תכנון ויישום התוכנית. עכשיו אנחנו מדברים פה על, קודם כל מתחייבת ראייה כוללת וסדורה של התוכנית, יעדים, תוכניות משנה, תשומות והקשר ביניהם. חייבים מערך מובנה של תוכניות עבודה ומעקב אחר היישום, זה פשוט כל כך גדול שאין דרך אחרת, זה לא משהו שאתה יכול ככה לדעת אותו, לתפוס אותו, איזה גיליון אקסל, זה כל כך גדול שחייבים פה מערך מובנה ומסודר, וגמישות ביכולת לשנות הקצאת משאבים ותפיסות במהלך התוכנית עצמה, כמובן חלק מאוד מצליח, חלק קצת פחות, קוראים דברים תוך כדי, אנחנו מדברים על משהו שנמשך 5 שנים, זה המון זמן, אז חייבים לשמור על הגמישות, גם מבחינת התפיסה וגם מבחינה מעשית, על היכולת לשנות תוך כדי להגיב לדברים שקורים. לגבי, מה המשמעות של זה לגבי המחקר? מבחינת המחקר יש לזה כמה משמעויות. קודם כל חייבים קשר סדור ומובנה בין צוות המחקר לצוות המיישם, לאיזון הדדי, חשוב בצורה לא רגילה, שוב, ארוך, קוראים דברים, כפי שאתם תראו, לפעמים יש דברים שמעניינים, צריך לחקור אותם, אולי דברים שנראו לנו לפני 50 שנה, כי הם מאוד מאוד חשובים, פתאום מקבלים איזשהו תפיסה אחרת, או איזשהו זווית אחרת, פתאום אולי נראים פחות קריטיים. אין פה שווה משטר, זה לא עובד ככה, זה מחקר ארוך ומורכב. מאפייני המחקר, כפי שהוא גובש, קודם כל רחב וגמיש, כשמע את היכולת להגיב למה שקורה. הוא עוסק בערכת היישום, בחסמים, באתגרים, ובהישגים בתחומי הליבה. תחומי הליבה אני מתכוון לאותם נושאים, תעסוקה, חינוך, בריאות, נוגע בנושאי רוחב הנוגעים לכלל התוכנית. כלומר, יש גם דברים שהם נוגעים לתוכנית כתוכנית ולאו דווקא למשרד זה או אחר, אני לתוכניות עבודה, נושא שעכשיו דיברנו. והוא מתבסס על שיטת מחקר מתאימה להערכה כוללת. הכוונה היא פה שעצם המורכבות מחייבת מתודולוגיה מתאימה כדי להעריך את התוכנית. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להשתמש באותן שיטות שאנחנו משתמשים כדי להעריך תוכניות שהן מוגדרות, מצומצמות, נניח הכשרה מקצועית, נניח תוכנית לתעסוקה, תוכנית למתן מענה לחסמים בבגרות לנערים שנשאר להם עוד חסם אחד, אז אתה עושה איזושהי אופרציה ואתה מעריך את זה. פה זה לא ככה, קחו בחשבון, קוראים פשוט מאות דברים, אז זה מחייב תפיסה שמתאימה להערכה כוללת של תוכנית, זה כמו שאתה לא תלך ותגזור נייר פטיש, זה פשוט, הכלים השגרתיים שאנחנו מכירים לא מתאימים פה. אם כי אפשר להשתמש בהם בנקודות מסוימות. תפיסת המחקר, קודם כל איגום מידע ממספר רב של מקורות, שימוש במגוון שיטות מחקר, איכותני, כמותני, משולב, כל פעם לפי הנושא שבו אנחנו עוסקים, שילוב בין פעולות במניפה רחבה לפעילויות עומק. מניפה רחבה זה אומר, מישהו פרסם איזה סקר, אז אתה קורא אותו ומוציא איזשהו סיכום. דברים דומים, אולי איזשהו מידע שאתה נתקלת בו ואתה אוסף אותו בסיס נתונים. ופעילויות עומק, הכוונה היא כשהמחקר לוקח נושא ובעצם מתעמק בו. הנושא הזה מטופל כמחקר בפני עצמו, ולמעשה אם הוא לא היה הולך עם השלט של תוכנית החומש, אנשים יכולים לדעת את זה ולחשוב שזה עוד מחקר שמבקש. גם עוד משהו אחד קטן, שאלה שרציתי לשאול. סליחה. גם פה בתוך הדבר הזה, כי אני לא יודע אם זה צריך להיות פה כתוב או לא, אבל פה יש גם את העניין הזה של... עכשיו... מה שיוצא למת הדאטה זה גם המשקולות שדיברנו עליהן מקודם. אז כאילו פה צריך להיות איזשהו רכיב כזה שכאילו... מוכוון יישום. מה המילה הנכונה שמגדירה אותו, אבל כאילו שאומרת... מה? היא נותנת איזשהו רנק לאקשן. אוקיי, זהו. נראה לי שהוא הבין. ג'יה, תודה. עכשיו נעבור ל... אוקיי, שכחתי בעצם להגיד את הדבר בשקף. המחקר כמובן מוכוון יישום ומוכוון מדיניות. למעשה לא נעשה כלום במחקר הזה בלי איזושהי תפיסה מראש איפה הוא יוכל להביא תועלת בהיבטים של יישום ומדיניות. זה קשור כמובן לקשר הדוק שהיה לנו בכל אור הדרך עם הצוות של האגף. קשר הדוק, וכמובן הכל נעשה באישורם, כך שבאופן טבעי אנחנו, הדברים נעשו מתוך הבנה שיש להם תועלת בשביל האגף, ליישום של המחקר. עכשיו, עקרונות ביצוע המחקר, אני אעבור עליהם ככה
בזריזות, קודם כל, היו פה מגוון קבוצות מחקר שעסקו כל אחד במחקר עומק ונפרד. קבוצות המחקר במכון ומחוצה לו נבחרו על פי תחומי מומחיות וזמינות. כך למשל יושבים איתנו פה החוקרים במכון סולד, שהם עסקו באחד ממחקרי החינוך שנעשו במסגרת כלל מחקר החומש, שימוש בידע ובמומחיות של מגוון גורמים, כולל שיתוף פעולה עם גורמים חוץ מכוניים, פה אפשר לתת לדוגמה את תג'יק מכון הנגב, גם הם נמצאים פה, ערן ונטע. הג'יק הוא מכון, הוא עמותה, הוא המזר השלישי, נטוע היטב בקרב אוכלוסייה הבדואים בדרום, ובשיתוף פעולה איתם אנחנו אספנו מידע גם בסקרים וגם ברעיונות עומק מהאוכלוסייה עצמה, ומבחינה הזאת היה פה חיבור של יכולות שאפשרנו לעשות דברים שאחרת היינו מאוד מתקשים לעשות אותם, אולי אפילו פשוט היינו יכולים לעשות אותם. אז זו דוגמה לשיתוף פעולה עם גורמים חיצוניים. גמישות לבחירת נושא המחקר, חלק מנושא המחקר נקבעו בשיתוף האגף במהלך המחקר עצמו, כלומר הרשימה של המחקרים שתכף אני אציג לכם היא לא הייתה ידועה כאשר יצאנו לדרך, אלא היה תה גמישות מובנה בתוך המחקר לקבוע ולהחליט על דברים תוך כדי. ומתן מעונה לצרכי מידע ומחקר כפי שעלו במהלך העבודה. אני אגיד לסוג של סיכום הדברים, שהתכנון ויישום המחקר נעשו בשיתוף עם אגף לפיתוח כלכלי חברתי בקרב האוכלוסייה הבדואית בנגב. תכלול המחקר נעשה על ידי צוות אוכלוסייה ערבית במכון גוגדל. אני רוצה להגיד משהו לגבי השיתוף עם האגף לפיתוח כלכלי חברתי. המחקר לא היה מעוצב כפי שהוא, לא היה מגובש כפי שהוא, וגם לא היה מגובש ולא היה מבוצע כפי שהוא ללא העבודה המשותפת יחד איתם. אני רוצה פה להזכיר את יריב מן, שהיה מנהל האגף כאשר המחקר בזמנו, כאשר המחקר יצא לדרך, נתנו תרומה ייחודית בגיבוש של תפיסת המחקר, וכמובן גם ביישום בהמשך. אני רוצה להזכיר כמובן גם את האנשים שעבדנו מולם, שליוו את המחקר והיו במידה מסוימת, היו שותפים לו. מהאגף כמובן את יאיר חירותי, את לאה בריסקין ברקו ואת בני צרפתי, כולם נמצאים פה, וגם להם בוודאי, לכל אחד מהם יש איזושהי, יש מניה. אני רוצה מפה להמשיך ולדבר על מחקרי העומק. אני הזכרתי קודם את מחקרי העומק, אני אעבור עליהם עכשיו ככה במבט על, אבל בכל זאת אני חושב שזה חשוב גם לעבור עליהם וגם לתת בהם סימנים, כלומר להסביר איך הם מתחלקים ואיך אנחנו מסווגים אותם, זה מאוד יועיל לדעתי כדי להבין מה קורה פה. אז ככה, בעצם יש לנו שני סוגים של מחקרי עומק עיקריים, האחד זה מחקרי עומק נושאיים, והשני זה מחקרי עומק רוחביים, שהם כוללים מחקרים בתחום יישום ותכנון ותוצאות והערכה. לגבי המחקרי עומק הנושאים, אני אגיד שהם מחקרים שעוסקים באחד מאותם נושאי ליבה שדיברנו עליהם, כמו תעסוקה למשל, ומחקרי עומק רוחביים הם מחקרים שמתייחסים לתוכנית החומש כמכלול. אני רק אגיד, זה אולי אחד היתרונות הגדולים של ניהול של מחקר בראייה רחבה, כי זה נותן לך אפשרות להתייחס לנושאים שהם מחוץ לסילואים הרגילים של המשרדים ושל התפיסות לפי הנושאים שאנחנו בדרך כלל עובדים בהם. מפאת קוצר הזמן אני אעבור פה על הרשימה במעוף הציפור, מחקרי עומק נושאיים, תעסוקה, מחקרים בתחום החינוך, נשירה בבריאות איכות ההוראה, מודל הרשויות המקומיות, הילדים עם מוגבלות, ותוכנית מנהרות לביטחון תעסוקתי. אתם רואים שחלק פה צבועים לחום, לחום זה לא טעות בעיצוב, אלו הם אותם נושאים שאנחנו נתייחס אליהם גם במהלך היום, לכל נושא כזה תוקדש הרצאה בנפרד, במהלך המושבים. אני אעבור פה למחקרי עומק נוספים שהם רוחביים. אז אנחנו עשינו שני מחקרים בנושא של תוכניות עבודה, יעדים ומדדים, תהליכי גיבוש מבחינה פרטנית, מבחינת מודל תוכנית החומש בכללותו. חשוב מאוד פה להבין את הרציונל, לראות איך הדברים מתחברים, ערכים, עמדות ותפיסות והשפעות וניסיון תוכניות התערבות ומענים אפשריים. אני רוצה לעבור פה על מחקרים רוחביים שעסקו יותר באמת בנושא של הערכה, תמונת מצב של האוכלוסייה הבדואית, מדדים נבחרים, גם זה יוצג היום. דוח תשתית הידע לתוכנית החומש הבאה, הערכה כוללת של תוכנית החומש, דוח מסכם,
זה קשור בעצם לאותו המודל שאני דיברתי עליו, שהוא חייב להיות מודל ייחודי שמתאים למשימה ולמורכבות של, של התוכנית. ולסיום, השפעת מגפת הקורונה על האוכלוסייה הבדואית, זה עולה דוגמה למקרה, למקום שבו הגבנו למשהו שקרה, והייתה מספיק גמישות במחקר כדי שנוכל לתת מענה גם לזה, המחקר התחיל לסכם שלא הייתה קורונה. ממצאים וכיוונים להמשך, תראו, אנחנו פה סוג של ליקטנו את מיטב הדברים, את הממצאים העיקריים, המובילים, המשמעותיים, כפי שהם עלו מכלל מחקרי החומש. יש עוד הרבה מאוד מחקרים שנמצאים שמתאימים במחקרים ספציפיים, תוכלו לשמוע במושבים המתאימים. והקריטריון להכללה שראינו פה היה שלדעתנו אלה נושאים שאנחנו חושבים שיש בהם פוטנציאל לעשות שינוי משמעותי. אז לכן הם נמצאים פה, וכל אחד מבחינתנו ממש הם נספו ונוקשו בעין בוחנת וקפדנית. אז קודם כל אני רוצה לפתוח ולהגיד שעל פני שנים ישנה התקדמות במדידי חופשת הבדואים בנגב, השכלה ותעסוקה, אם כי נשמר פער ניכר בהצלחה לאוכלוסייה. זה משפט קצר, אבל הוא מאוד משמעותי לדעתנו, כי בסך הכל זה מה שעולה מהנתונים. יש התקדמות, אבל הפערים נשארו, כי מה שקורה זה שכולם רצים קדימה. כל האוכלוסייה, כולם רצה קדימה, אז הפער נשאר, יש עוד הרבה עבודה. לגבי ההמלצות, אני אומר ככה, מודל הרשויות המקומיות כציר מרכזי בתוכנית יפעל, ונראה שמתחיל להניב פירות. מומלץ לפעול להמשך לשיפור המודל, זה כמובן בקצרה, מי שיגש למושב המתאים יוכל לראות למה אנחנו מתכוונים בדיוק. במהלך מודל החומש הוא פעל מודל ייחודי של תוכנות עבודה, יעדים מודלים, יש לפעול להמשך תיאום ושיפור מערך תוכנות העבודה, משפט קטן וצנוע, התגלה פה לדעתי מאוד מאוד חשוב שהופעל במאמץ. בהצלחה, צריכים פשוט להמשיך לטייב ולשפר. ישנם נושאים שבהם יש לפעול לתכלול פעילויות ותיאום בין הגורמים השונים, עוד נושא שצף עלה, נושא של תיאום בין הגורמים השונים, הוא לא פשוט, הוא מאתגר, אני לא חדש לכם פה שום דבר, אני בטוח, בנושאים כמו תעסוקה, כמו חינוך, וצריכים פשוט להקדיש לזה תשומת לב ולחשוב איך עושים את זה. הנושא האחרון זה, אנחנו מציעים לבניית תוכנית מקיפה למתן מענה לצעירים חסרי מעש, גם פה אנחנו לא מדברים את אמריקה, זה קשור מאוד לנושא של תכלול פעילויות. שוב, הקושי הוא תמיד בנושאים שהם נופלים באחריות בין כמה משרדים. עכשיו אני רוצה עוד להגיד משהו, להגיד בתחילה, בכל הנושאים האלו נעשים דברים. זה לא שיש פה איזה חלל ריק, אבל צריכים ללטש, לשפר ולטייב. ואנחנו נגיע, זה הקבוצה נוספת של המלצות, התאמת המענים ושיתוף הציבור, נושא ענק, אנחנו פה רשמנו את זה בכמה שורות, ממש בזה, איסוף מידע ושיח עם הציבור, מתן מענים בריאה והתאמה מקומית, והפעלת תוכנית ביוזמת האוכלוסייה ובשיתוף עימה. אחרון חביב, במהלך תוכנית החומש פותח מערך מחקר מקיף לליווי התוכנית ביישום הערכה ותכנון, גם זאת תשתית. אנחנו מציעים לשמור ולפתח את התפיסה שגובשה במהלך תוכנית החומש הבאה. זהו רבותיי, תודה על ההקשבה. לשמחתנו, כן נמצא איתנו ליאור קלפה, ראש אגף בכיר לפיתוח הכלכלי-חברתי של האוכלוסייה הבדואית. וליאור, אנחנו נשמח אם אתה תברך אותנו ותתן דברי פתיחה ליום הזה. תודה לאכסניה, למכון, לצוות שלו, ליונתן שליווה את המחקר ועמד בראשו יחד עם הצוות המחקר. תודה ליריב מן, קודמי, שעשה עבודה רבה יחד עם צוות נהדר, יאיר, בני, גלעד, לאה ואחרים במשך השנים האחרונות, על מנת באמת ליישם את החלטות הממשלה בחברה הבדואית בנגב, ותודה לכל השותפים שלנו, החל מהרשויות המקומיות, המגזר השלישי, משרדי הממשלה ועוד. זה בשלב ראשון. אם אנחנו מסתכלים רגע על התקופה של החודשים האחרונים, אני סך הכל נמצא באגף כחמישה חודשים, והחמישה חודשים האלה היו אינטנסיביים לגבש את החלטת החומש החדשה. אי אפשר להתעלם מהכן הצלחות. אנחנו עכשיו בתקשורת, בעקבות גם האירוע שקרה כמו בבאר שבע, אז אתה שומע, איך אומרים, דעות שונות ואחרות לגבי סוגיית החברה הבדואית בנגב, קשיים, פערים וכדומה. ממשלת ישראל בשנים האחרונות
משקיעה ותמשיך להשקיע לא מעט בחברה הבדואית בנגב, ומסתכלים על התוכנית בחומש הקודם, יש שינויים מאוד משמעותיים. כמי שחי את הנגב למעלה מ-50 שנה, וכמי שחי את החברה הבדואית בצורה קרובה בחמש שנים האחרונות, אי אפשר להתעלם מזה שיש שינויים. ואנחנו רואים שינויים, וחלק מהשינויים נתבטאים באלף בהנהגה, יש הנהגה שלוקחת אחריות, יש עם מי לעבוד, דברים שאולי לא הכרנו לפני עשור, יש הנהגה שאפשר לעבוד איתה. ההנהגה הבדואית לוקחת אחריות, וזה אחת המשימות החשובות ולהצלחת כל תוכנית ממשלתית שלא, שתופעל בנגב. ללא שיתוף פעולה עם הרשויות המקומיות ושלטון המקומי, הממשלה תקשל. וכיום שאנחנו רואים את השיתוף פעולה של השלטון המקומי, שיתוף פעולה מוביל, אז אנחנו כממשלה שותפים. לפעמים גם צריכים להקפיד לא להפריע, לתת לשלטון המקומי באמת את המקום שלו, ולסייע בתוכנית. כשגיבשנו את תוכנית החומש החדשה, אז כמו שיונתן הזכיר, המחקר שביצעתם ליווה אותנו בתהליך גיבוש תוכנית החומש. יחד עם זאת, כדי לגבש את התוכנית וכדי להביא באמת תוכנית מיטבית עד כמה שאפשר עם המורכבות הנדרשת, יצרנו שיתופי פעולה אדוקים עם השטח, קיימנו פגישות, עשרות פגישות, עם ההנהגה של השלטון המקומי, עם פורום מקצועיים בשלטון המקומי, ממש, עוד לפני גיבוש הטיוטה הראשונה. איך שיצאה הטיוטה הראשונה, שלא יפגעו חברי משרדי הממשלה, ראינו לנכון קודם כל לשתף את רשויות המקומיות וחברים מהמגזר השלישי בטיוטה, עוד לפני משרדי הממשלה, על מנת לקבל משובים מהשטח והתייחסות של השטח לתוכנית. אז מטרות ההחלטה, זה כמו שמצוין פה בשקפים, אני אקרא את זה במהירות, צמצום פערים בין האוכלוסייה הבדואית לבין יתר החברה הערבית והאוכלוסייה היהודית. כמו שיונתן הזכיר, יש צמצום פערים. אנחנו רואים גם במחקרים שיש התקדמות בסוגיות שונות, תעסוקה וכדומה. מצד שני, החברה הישראלית בכלל מתקדמת קדימה, רצה קדימה, ולכן אנחנו עדיין נמצאים בפערים שאנחנו לא מצליחים, מה שנקרא, לצמצם אותם ברמה של הזה. יש שיפור, אבל השיפור לא מספיק. סיפור סוציו-אקונומי ושילוב בתעסוקה וכלכלה, יש בהיבטים האלה גם דברים שנעשו תוך כדי החומש, שינוי, ציבור, שינוי של החלטות, זאת אומרת אם פתחנו תוכנית מסוימת והיא לא הייתה רלוונטית, הצוות הקודם לא חסך זה, עצר את התוכנית, שינוי, הסתה והופעלה תוכנית אחרת, חיזוק הרשויות המקומיות, פה אנחנו רואים כהמשך של החומש הקודם, של העשייה של הצוות הקודם, לבנת יסוד. ככל שנצליח להוביל יחד עם הרשויות המקומיות, לחזק את השלטון המקומי, להפוך את השלטון המקומי לשלטון מקומי מוביל, ואנחנו כגורם מסייע לשלטון המקומי, זה תהיה הצלחה של מדינת ישראל בחומש הקרוב. שיפור מענים חברתיים, בפרק הזה מי שיקרא את תוכנית החומש החדשה, יראה שיפור, שינוי מאוד משמעותי, השקעה מאוד מסיבית בחומש הקרוב בחברה האזרחית, קרוב ל-100 מיליון שקל רק בפרק החברה האזרחית, בנוסף לשיתופי פעולה עם משרדי ממשלה שונים, כמו משרד המשפטים שיושבים פה גם בפורום ואחרים, כ-23 משרדי ממשלה שותפים בתוך החומש הקרוב, זה לא מעט, ובתוך המשרדים והאגפים, זה חתיכת אירוע לנהל אותו ולבצע אותו בהצלחה מרובה. אז באמת הבשורות בחומש זה באמת העברת תחומי אחריות, כמו שהזכרנו, אנחנו רוצים לחזק את השלטון המקומי והעברת תחומי אחריות למשרד השיכון, המשמעות הורדת אחריות בחלק מהעבודה של רשות הבדואים, מיקוד רשות הבדואים בפעולות של הסדרה והעברת אחריות של סוגיות כמו ריבוי טבעי ופיתוח, תכנון סטטוטורי וכדומה למשרד השיכון, הפיילוט מתחיל ברעת, עליית מדרגה בשיתוף השלטון המקומי, כמו שציינתי מתחילת גיבוש התוכנית החומש, אנחנו חובתנו להוכיח גם בתהליך העבודה הצמוד במהלך החמש שנים הקרובות, עבודה אינטנסיבית וצמודה עם הרשויות המקומיות בגיבוש תוכניות העבודה לקראת הוועדה המתמדת, פתיחת הערוץ לחיזוק החברה האזרחית, דיברנו על זה מקודם, עליית מדרגה בביצוע מדדים ובחינה אפקטיבית תוך כדי תנועה, תוך כדי החומש, לא נתבייש להגיד שטעינו במקומות מסוימים ולבצע שינויים ממדרש, השקעה חסרת תקדים בכלכלה ותעסוקה והגדלת תקציבי חינוך. פה אנחנו רואים את, באמת את התחומים שיקללו בהחלטת הממשלה ואת ריבוי המשרדים ששותפים להחלטה. בחלק מהדברים אנחנו נוכל לציין בעוד תקופה מסוימת
שבחומש הבא, כנראה שיהיה חומש הבא כמה שנה, אנחנו לא היינו רוצים לראות חומש הבא, אבל אנחנו יכולים לציין אולי בתוך כדי העלייה בשנים הקרובות, שיהיו משרדים שכבר לא נצטרך, לא יהיו רלוונטיים לחומש הבא. תוך העניין, כשרואים למשל את השינוי המשמעותי שנעשה בתחום התחבורה הציבורית, אי אפשר להתעלם מהעשייה שנעשתה בשנים האחרונות, וככל הנראה זה סוג של דבר, זה פרויקט או אירוע שלא ילווה אותנו בחומש הבא. פה באמת גם הקריטריונים שאנחנו דורשים מהמשרדים ומהרשויות במסגרת גיבוש תוכנית העבודה, שאומנם בהחלטה דיברנו על 90 ימים, אבל כמו שרובכם יודעים, ההחלטה שכבה במזכירות הממשלה 123 לינואר והמתינה למה שקרה הסכמות פוליטיות, עד שהיא יצאה, קיבלה את האישור ב-14 למרץ, אז ה-90 יום לא יהיו 90 יום לגיבוש תוכנית העבודה, היא קצת פחות, אנחנו את הוועדה המתמדת כבר נקיים בסוף מאי, ועד אז משרדי הממשלה בשיתוף שלנו יחד עם הרשויות המקומיות יידרשו לגבש את תוכנית העבודה, שאלה הקריטריונים שילוו את תוכנית העבודה על מנת שבאמת נוכל ליישם בפועל בצורה מיטבית את תוכנית החומש. זה התקציבים, היקף התקציבי, דיברנו עליו למעלה מחצי מיליארד ש"ח, רואים פה באמת את ההיקף המשמעותי. תודה רבה. אנחנו עכשיו יוצאים למושבים מפוצלים, יהיו לנו ארבעה מושבים מקבילים.